לשתות הפארמה, לצלקות, כלקות, מוגש על ידי רפה. מבצעים מטורפים שאסור לכם לפספס, רק ברשת הסופרמרקטים ויקטור פלוס. עשרות מוצרים במבצע מיוחד של 9 שקלים. עשרות מוצרים ב9 שקלים. לדוגמה, 3 יחידות שוקולד פרה אליט ב9 שקלים. קטשופ היינץ, 907 גרם ב9 שקלים. מילקי שוקולד, 4 יחידות ב9 שקלים. איזה מוצרים? אלא לקרוא אותך. מחפשים מציאות? אל תדאג לך. בואו נחלק את הסדפים לדוגי נאץ. בודקי הנהלה של טבע נאות לקומפורט, פלייפוד, אוסטר, פאפאיה ועוד. הנחות ענק. אל תפספסו. דוגי נאץ בקיבוץ גבעת השלושה. פתוח גם בשבת. ביקור סיני, שיאצו, רפלקסולוגיה. ועוד מבחר תקנים משלימים לביקור חיפוי מלא. ולעדים לך תוכנית ביקור משולדת בדיוק לצרכים שלך. כלבית רפואה משלימה. לצלקות? קלוקות. קלוקות. יעילות מוכחת בטיפול בצלקות. מידע נוסף באתר קלוקות. מבצע רט קולה, את רואה קולה, האזור פה נשרף. ומשקפי שמש. מה זה נשרף? מהאספה שהייתה על הכרמל. הנה, שם רואים את הים. היי, גם אני רוצה... הנה, רואים שם את הים, את רואה? אחוזת טל, 08-865. הנה, זה הים. הלו, זה בקשר לרכב. יופי שהתקשרת, זה מוזק של רכב. קילומטרה שם הוא נורא מוסך. רדיו יש, לא עבר תאונה. אני רופא. אתה איתי? באוטו סנטר אתה לא צריך להתאמן. דליה שרספיה שמה. טוב, יאללה, אנחנו חוזרים. כן, טוב. זה ממש נכון, נכון. מה קרה? לא, אני חוזר. איזה שריפה נוראית.